איפה הבית שלך? שלי בישראל. גם שלי בישראל? נו, לא. באשדוד. לא, איפה הבית של כולנו? בכדור הארץ. לא נכון, אבל מתחמם. על הירח? אתה צוחק עליי? נכנעים. נו באמת, אתם ממש מצחיקים. כולם יודעים שהבית של פרחי אשדוד הוא מתנס דיונה, יחיד ומיוחד. אבל מה היה? גם אשדוד, גם ישראל, ואפילו כדור הארץ. הוא הבית שלנו. צודקים. השיר הבא, אשדוד שלי. הכי יפה אשדוד שלי לא תמצא שום תחלופה אשדוד שלי מטופחת ונקייה צבעונית, ביחונית ושמחה יש לה ילדים קטנים צוחקים בלי הפסקה יש לה גם שמחת חיים לכולם היא מספיקה יפה הגדולה באושר עולמי כי אשדוד, כי אשדוד, כי העיר, כי העיר שלי כל שבוע בחוק מחול אשדוד שלי נציגים מכל העדות כי כולם אוהבים את אשדוד יש לה ילדים קטנים צוחקים בלי הפסקה יש בה גם שמחת חיים לכולם היא מספיקה חיים לכולם היא מספיקה